תורה למד ג', ובתוך התורה רבנו אומר שיש שני מיני ימים, ימי טוב וימי רע. וכתוב בקהלת, שלמה המלך אומר קהלת, ביום טובה יהיה בטוב וביום רעה ראה. היינו שצריך האדם להסתכל שם היטב היטב, ובוודאי ימצא שם ימי טוב. הכוונה, רבנו אומר, הדבר הפשוט, הפשט של דברי קהלת שרבנו מביא, זה שיש בחיים של האדם, יש לו ימים טובים, יש לו ימים לא טובים. ימים טובים, יש לו סייעתא דשמיא, מה שהוא יעשה הוא יצליח, זה, בחסידות קוראים לזה גדלות המוחין, הוא לומד, הוא יבין את מה שהוא לומד, הוא עובד, הוא יצליח בעבודה שלו, בתפילה, כל דבר שאדם יעשה בימים טובים, אז הוא יצליח בזה. לכן אומר שלמה המלך, בימי טובה תהיה בטוב הזה. עכשיו יש לך סייעתא דשמיא, אז תנצל את הסייעתא דשמיא הזאת, את הימים האלה, להיות בטוב. זה הכוונה, בימי טובה יהיה בטוב. אבל בימי רעה ראה, ככה אומר שלמה המלך. אז רבנו אומר, מה לראות? לא הולך טוב, עכשיו לא הולך לי טוב עכשיו. אז מה יש לי לראות? אז רבנו אומר, תדע לך שאף על פי שאתה חווה עכשיו חוויה לא טובה. אתה חווה עכשיו, מה זה חוויה לא טובה? מה זה הכוונה עם רעה? זה יכול להיות מהרבה בחינות להתקיים, הבחינה הזאת שנקראת ימי רעה. זה יכול להיות מבחינה שעכשיו, מה שלא תעשה אתה לא תצליח. חוסר הצלחה. יכול להיות קטנות וצמצום מאוד בתוך המוחין והדעת של האדם. כל דבר האדם לוקח ללב, כל הדבר מתרגז, הוא נכנס אצל קטנות המוחין. יכול להיות, ימי רע זה גם יכול להיות ביזיונות. פתאום מישהו התנדב, יכול להיות ששלחו אותו, לא יכול להיות, ודאי שלחו אותו, מישהו אמר לו, לך תבזה אותו. ופתאום בן אדם קבל עיבור. יש כאלה אנשים לפעמים מקבלים איזה עיבור, מתחילים לבזות אותך, ואתה לא יודע מאיפה בכלל, אתה לא יודע מה הם רוצים ממך, מבזים אותך. והכי קשה בימי רעה זה, שהאדם מרגיש את הביזיונות מתוכו. מה הכוונה מרגיש את הביזיונות מתוכו? הוא מרגיש איך שמפילים אותו, עובר עליו, בעצמו אף אחד לא מדבר איתו. לכאורה מבחוץ הכל בסדר, אבל בתוך האדם עובר קטנות גדולה. בתוך האדם עובר קטנות גדולה, פתאום האדם נופל או למידות לא טובות, או לתאוות מיותרות של העולם הזה, זה גם הכל כלול במושג שנקרא ימי רע. הכל כלול בדבר הזה, שנקרא ימי רע. אז רבנו אומר שלמה המלך, ובימי רע ראה, תראה. כך רבנו אומר בתלשון הזאת, תסתכל היטב היטב, ואז תגלה שגם הימי רע יש בהם טוב. רק מה? אז מה ההבדל בין הימי טובה לימי רע? תודה רבה. שהימי טובה, בזמן ימי הרעה, הטוב הוא גנוז. לא רואים שם טוב. עכשיו, שלא הולך לי טוב, הכל הולך הפוך נגד כל מה שאני רוצה, ואני לא מצליח בשום דבר, ואני נופל בכל מיני כישלונות, אז בפשטות, אדם מרגיש שיש פה משהו לא טוב. אז אומר רבנו, תתבונן היטב היטב בתוך היום הזה, ואז תגלה שגם הימי רעה הם טובים. רק הטוב הוא גנוז. מה הטוב הגנוז שם? אומר בינת המלכותי הלכות, זה האור הגנוז. האור הגנוז, שהקדוש ברוך הוא גנז אותו, הוא גנז אותו בתוך הימי רע. לכן הוא גנוז. יוצא מצד זה דבר, חידוש נורא מאוד. מה שרבנו אומר פה, יוצא פה חידוש מאוד גדול. שבאמת, בשורש העליון, והאם מבחינת הפנימיות של הדבר, הימי רע יותר טובים מהימי טובה. רק מה ההבדל? אז למה זה יקרה ימי רע? כי הטוב שנמצא שם הוא נסתר, הוא גנוז. זה מבחינת האור הגנוז, אז אנחנו לא רואים את זה. אז אומר, רבנו אומר, איך אפשר לגלות את הטובה שגנוזה בתוך הימי רע? אז בהמשך רבנו אומר, על ידי התורה, על ידי הלימוד התורה שאדם לומד, ועל ידי הצדיקים, על ידי ההתקשרות עם הצדיקים, התורה והצדיקים יעזרו לאדם לגלות את הטוב הגנוז בתוך הימי רע. אבל הסבור ממנו מסביר, מהי העבודה של הצדיק? העבודה של הצדיק זה בבחינת סור מרע ועשה טוב. זה שתי בחינות שיש לצדיק. ברגע לצדיק או לאדם אין יצר רע גדול, אז יש לו גם יצר רע קטן. אז אין לו יצר רע גדול. אז העבודה שלו כנגד היצר רע היא לא גדולה. אבל יש
גם צדיקים, גם ועמך צדיקים כולם, אז אנחנו כולנו צדיקים, ולפעמים יש לנו ימים ומצבים שיש לנו יצר הגדול. אז אומר רבנו, ככל שאדם נלחם כנגד היצר הרע, ואז ממילא זה נקרא ימי רעה, המלחמה של האדם כנגד היצר הרע מגלה לאדם את הטובה הגנוזה בתוך הימים של הימי רעה, עצם המלחמה. זאת אומרת, שיוצא על פי מה שאמרנו קודם, מה שרבנו אמר קודם, שאם הטובה שבתוך הימי רעה יותר גדולה מהטובה של הימי טוב, בשעה שאדם יש לו מלחמות גדולות עם היצר הרע, אז אם הוא יצליח לעמוד בזה, אז תדע שאתה תגלה טוב יותר גנוז מהימים שיש לך סייעתא דשמיא. ידוע, יש מעשה מתלמיד הבעל שם טוב, רבי פנחס מקוריץ, הוא כתב ספר שנקרא ימי פנחס, הוא היה אחד מגדולי תלמידי הבעל שם טוב. אז הוא כותב, רבי פנחס מקוריץ כותב שם, והוא אומר שיום אחד הוא ביקש בתפילה, הוא ביקש שיראו לו בשמיים את הימים שהיו טובים ואת הימים שלא היו טובים, בעבודת השם, ברוחניות. הוא התפלל על זה. היה משהו היה צדיק גדול, התקבלה תפילתו, רצון נראה ויעשה, וגילו לו את זה. ואז הוא מספר, זה כתוב בהקדמה של הספר ימי פנחס, אז כתב בו רבי פנחס מקוריץ, שאז הוא ראה שכל הימים שפה הוא הרגיש עליות ורוחניות, למעלה זה לא מי יודע מה. ולעומת זה, כל הימים החשוכים והמצומצמים והביזיונות, הוא ראה כמה הם מהירים למעלה. כמה הם מהירים למעלה. אבל אנחנו כולנו יודעים שהיצר הרע תוקף את האדם, זה לא כל כך פשוט. זה קל להגיד, בוא נלחם נגד היצר הרע, אבל זה לא כל כך פשוט, בפרט אם זה בתוקף, אם זה מלחמות בתוקף. אז הוא אומר על זה, רבי נתן בליקוטי הלכות, העיקר זה באמת לא מה האדם הצליח לעשות במלחמת היצר, מה העיקר? עצם העובדה שהוא נלחם. מה זה נקרא ניצחון של אדם יהודי? הניצחון של אדם יהודי זה נקרא שהוא נלחם. כי כל עוד האדם נלחם, הוא נקרא מנצח. מתי נקרא שאדם נכשל? שהוא הפסיק להילחם. וזה כלל גדול מאוד. לכן, לפעמים, יש לנו עכשיו איזה מלחמה עם איזה מידה לא טובה, כעס, הקפדה, או גאווה, או איזה תאווה, ואנחנו בכלל לא מרגישים נעים, אנחנו צועקים לשם, אנחנו עושים מחאה, מגלים רצונות טובים. אנחנו לא מרגישים טוב ביום הזה, זה לא נעים, כאלה ביזיונות אנחנו מקבלים, וכאלה, לפעמים גם בפועל גם אנחנו נכשלים וכן הלאה. אז זה מה שרבי פנחס מקוריץ אומר, תדע לך, עצם העובדה שאדם נלחם, באמת למעלה, כל היום הזה יצטייר באור גדול מאוד. אבל מה אני ראיתי פה? כי אני התקב לי כל כך שכעסתי ונלחמתי בכל הכוח, ונכשלתי בכעס. אז מה הדין של היום הזה למעלה? יותר גדול מהימים שלא היה לי ניסיונות. זה מה שרבן אומר, יש טוב גנוז בתוך הימי רעה. אז העניין של במקום אחר רבן אומר שהעניין של הצדיק זה בתורה אי חלק שני. זה נקרא להמשיך רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים. מה זה להמשיך רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים? הצמצומים זה הימי רעה. זה כל הצמצומים שאומרים לנו בעולם הזה. המשכת רוחניות אלוקות זה לראות ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא בכל מציאות. זה נקרא להמשיך רוחניות אלוקות לתוך הצמצומים. עד שאחרי שנים, זה לא לוקח יום אחד, אפילו אצל הצדיקים הכי גדולים, זה עשרות שנים עד שהם זכו להגיע לזה. זה לא לקח יום אחד, זה לא לדעת. לשום צדיק, אף פעם זה לא היה קל, המלחמה הזאת. והבן איש חי כותב על רבי שמעון בר יוחאי, שמתי הוא זכה להגיע למדרגתו ולמעלתו, אחרי 13 שנה שהוא היה קבור במערה. אפילו רבי שמעון בר יוחאי היה צריך 13 שנה להיות קבור בתוך החול, ודאי שזה היה נשמה קדושה ונוראה מאוד, רבי שמעון, ואף על פי כן גם הוא עצמו, כדי להגיע לכל המעלות, לגלות הזוהר הקדוש, ואת כל הפעולות שרבי שמעון עשה, הוא היה צריך 13 שנה להיות קבור בתוך חול, כמו שהגמרא במסכת שבת מספרת, וככה ללמוד תורה מהבוקר עד הלילה בתוך החול, שהגמרא מספרת שם שכל הגוף שלו, הגוף שלו ושל רבי אלעזר, בנו, היה מלא פצעים כאלה שכבר לא ראו אור. אתם יודעים מה ראו? מה ראו? ראו ארוגות חול. רבי פנחס בן יאיר אמר לי, אוי, הוא נבהל, הוא ראה אותו, יום אחד הוא ראה את היד שלו. שרבי שמעון, הוא נבהל, הוא אמר לי, אוי לי שראיתיך בכך. אז רבי שמעון אמר לו, אוי לי אם לא היית רואה אותי בכך. הוא ראה מה שהוא קיבל, אבל למעשה, כתוב בגמרא שהם עברו איסורים נוראים שאין לשער, רבי שמעון ורבי אלעזר. אז זה מה שרבן אומר, שהצדיק הוא נלחם,
נלחם בכל הבחינה הזאת, עד שהוא זוכה להכניע את זה. כשהוא זוכה להכניע את זה, אז הוא כבר נמצא במציאות שהוא כל הזמן רואה את הטוב, את הטוב בתוך הימי רעה. מה זאת אומרת שהוא כל הזמן רואה את הטוב בימי רעה? פירוש הדבר שכבר אין לו ימי רעה. זה, אז נתבטל כבר אצל הצדיק ימי רעה. זה מה שכתוב בזוהר, בגמרא ובזוהר כתוב, שתלמידי רבי שמעון בר יוחאי קראו לו אנטו שבת דכל היומה. גם ביום ראשון אתה שבת, גם ביום שני אתה שבת. מה זאת אומרת? מה הכוונה? אנטו שבת דכל היומה, אתה שבת של כל הימים. מה הכוונה? אצלך היום שבת זה יום של אור, זה יום ימי הערה, זה נקרא ימי הטוב. ומתי אנחנו עוברים בדרך כלל, במציאות הרגילה, מתי האדם עובר את הניסיונות יותר? בימי חול. אז כתוב, וזה מה שהזוהר אומר לרבי שמעון, אתה כבר זכית גם בימי החול להיות בבחינת שבת. זאת אומרת, לבטל את הימי, רעה, ואז הוא מוצא את הקדוש ברוך הוא בכל מצב, בכל מציאות שעוברת עליו, הוא מוצא את הקדוש ברוך הוא. אז אומר רבנו, זה הבחינה של הצדיק, זה העבודה שלו, אשרה ואשרה חלקו. מה הנפקמינה לנו, שעדיין אנחנו לא בבחינה הזאת? אז אומר רבנו דבר נפלא, על ידי ההתקשרות שלנו עם הצדיק, ועל ידי ההתקשרות שלנו עם התורה, זאת אומרת לימוד תורה והתקשרות עם הצדיק, על ידי זה הצדיק נותן לנו את הכוח לעשות את העבודה של הימי רעה בימי רעה ראה. הוא נותן לנו את הכוח, את הבחינה הזאת, הוא נותן לנו את הכוח. למעשה, בדורות שלנו, שזה נקרא, כידוע שזה נקרא עקבת דמשיחה, שכבר חז"ל כבר אמרו את זה במפורש, ותנאים והמוראים אמרו, ייתי ולא אחמינה, יבוא משיח ואני לא רוצה להיות בניסיונות של הדורות האלה, חז"ל ראו ברוח הקודש, הם ראו איזה ניסיונות עצומים הולך להיות בדורות שלנו, שזה לא היה מעולם ניסיונות כל כך חזקים, עד שתנה, שמצד אחד תנה, הגמרא אומרת, הקטן שבתנאים מחיה מתים, אבל אז הוא אומר, אתם רוצים לתת לי לחיות מתים? אין לי בעיה, אני מוכן ללכת לחיות מתים, לבוא בדור הזה אני לא מוכן, ומייתי ולא אחמינה, שיבוא משיח ואני לא אראה אותו, מרוב הפחד שהם פחדו מהניסיונות האלה, ולמה? כי בפשט של הדבר, כי יש התגברות של הימי רעה בעקבות הדמשיכה. יש התגברות של ניסיונות שרואים לפי חז"ל, לפי הצדיקים במשך הדורות, אנחנו לא יודעים את זה, אבל הדור שלנו יותר קשה מכל הדורות. לא היה מעולם כזה דור עם כאלה קשיים, לפי כל מה שאנחנו רואים את זה בחז"ל. לכן, אנחנו לא יכולים לעמוד במלחמה לבד. המלחמה בעולם הזה יותר מדי קשה, אנחנו לא יכולים לעמוד במלחמה הזאת, אז אחד הדרכים, או למעשה זה הדרך הכי חזקה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, במיוחד הדור שלנו, זה העניין של ההתקשרות עם הצדיקים. זה לא שזה לא היה בדורות קודמים, תמיד היה את הנקודה של ההתקשרות עם הצדיקים, אבל לא בגילוי ובהיקף, ובהכרח כזה כמו שזה בדור שלנו. כי אדם לא יכול לעמוד, אדם לא יכול לעמוד לבדו, במלחמה היום כנגד היצרה. יתר על כן, שמעתי מהרב ברלנד שלי, שהוא אמר, שאדם גם לא יודע מה ילד יום. פירוש הדבר, יש כזה בחינה, שכל יום מתעוררים, אנחנו רואים את זה בתפילה, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה הבירור של כל יום מעשה בראשית? כל יום בבוקר אנחנו מקבלים פתקה. לא יודע אם ראיתם את הפתקה, אבל זה מגיע לידיים שלנו. הפתקה מגיעה לידיים שלנו, ובפתקה כתוב איזה יצר יהיה הולך להיות לנו היום הזה. ואדם לא יודע מחר בבוקר איזה פתקה הולך לקבל. וכל פעם מתעוררים ברורים חדשים וניסיונות חדשים להתברר, ואדם לא יודע מה ילד יום. לכן אשרי אדם מפחד תמיד, יראה תמיד. למה? מכיוון שאדם לא יכול לדעת מחר בבוקר איזה יצר יכול להיות לי מחר בבוקר. אז וזה בעקבות דמשיחא, מאוד מאוד קשה, מאוד עוצמתי, אז למעשה זה מה שהבעל שם טוב התחיל לגלות את זה בעולם, ובכלל כל תלמידי הבעל שם טוב הלכו עם הדרך הזאת, ובפרט רבנו, שגילו את הנקודה ההכרחית וכל כך החשובה והיסודית, שזה ההתקשרות עם הצדיקים. איזה כוח אנחנו מקבלים מהעניין של ההתקשרות עם הצדיקים. אז לכן רבנו אומר, שעל ידי, התורה ועל ידי ההתקשרות עם הצדיקים, זה נותן לנו כוח לגלות את הרעה, את הטובה שיש בתוך הימי רעה. ורבנו עכשיו אומר עוד דבר, רבנו אומר על זה עוד נקודה. אומר, לקשר את הטוב שיש בימי טובה,
ואת הטוב הגנוז שיש בימי רע. אז רבנו אומר שיש שני מיני אהבה. יש אהבה שבימים ויש אהבה שבדת. אהבה שבימים זה מה שאדם על ידי תורה ומצוות יכול להשיג. הכוונה להשיג הכוונה, מה שאדם לומד תורה, אדם מתפלל, אדם עושה חסד, אז הוא זוכה לקבל הערה רוחנית. הערה רוחנית הזאת שאדם מקבל זה נקרא אהבה שבימים. אבל רבנו אומר, יש אהבה גנוזה בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל, לבין כל יהודי, שהאהבה הזאת, רבנו קורא לזה פה אהבה שבדעת. הוא אומר, שהאהבה שבדעת לא יכולה להתגלות, לא יכולה להתגלות בעולם הזה, לעתיד לבוא אחרי 120 שנה, בביאת משיח צדקנו, נתחיל לגלות את האהבה שבדעת. האהבה שבדעת זה אהבה, זה נקרא אהבה גנוזה. ומה הכוונה זה אהבה גנוזה? הכוונה שבאמת באמת בין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, בין כל יהודי לבין הקדוש ברוך הוא, יש אהבה אינסופית נצחית, וכרגע הקדוש ברוך הוא העלים והסתיר את האהבה הזאת. כדי שאנחנו נרד לעולם הזה, נרד לעולם הזה לניסיונות ולעבודה. כי אם האהבה הזאת מתגלית, אין בחירה לאדם. אף אדם אין לו מציאות של יצרה כשמתגלה האהבה שבדת. כך הרבנו אומר, והרבנו נותן משל או דוגמה לדבר מאוד עמוק, נקודה מאוד עמוקה. הבן אומר, ידוע שבין בין האבא לבין יש אהבה. בין כל, במצב הנורמלי, הטבעי, אבא אוהב את בנו. האהבה שאדם מרגיש, האהבה שהאבא מרגיש לבן והבן מרגיש לאבא, זה האהבה שמתגלית בעולם הזה, זה כנגד האהבה שבימים. זה מה שיכול להתגלות בעולם הזה. אבל אומר הבנו, לפני שהבן נולד, באמת איפה הבן היה? איפה הבן היה קשור בנשמתו? עם מוח האבא. כי כל בן היה קודם לכן במוח האבא. ואז יש אהבה בין האבא לבן, שזה אהבה שבדעת, אהבה שגנוזה בתוך המוח, ואת זה אנחנו לא מכירים ולא מבינים בכלל את המושג הזה. אין לנו פה גילוי של האהבה הזאת, וזה מעין האהבה שהייתה, וזה מעין האהבה שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ועכשיו היא גנוזה בדת. אז רבנו אומר בהמשך התורה, שאי אפשר להשיג את זה בשלמות היום את האהבה שבדת, אפשר לקבל ניצוצות מהאהבה שבדת. איך אנחנו יכולים לקבל את זה? על ידי העבודה של האדם בעולם הזה, אז הוא יכול להשיג ניצוצות מהאהבה שבדת. את עצם האהבה שבדת אי אפשר להשיג בשום פנים ואופן. כי בעולם הזה, זה בחינת לא יראני האדם וחי. זה לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין, ולכן כל עוד האדם בתוך גוף הוא לא יכול לראות את זה. כי אם האדם היה רואה את זה, אילו זה היה מתגלה, מיד הנשמה של האדם הייתה פורחת. האדם היה מיד מת. אז הבנו אומר, האהבה הזאת שבדעת, זאת האהבה, וזה האור שגנוז בימי רעה. לכן על ידי המלחמה שלנו בימי רעה, אנחנו יכולים להשיג, לקבל איזשהו ניצוץ מהאהבה שבדעת. מה שרבנו עכשיו, מה שדיברנו בשם רבנו, אנחנו רוצים קצת לקשר את זה לאיזושהי נקודה קצת עמוקה שמובא בפרשת השבוע שקראנו בפרשת נוח. בפרשת נוח אנחנו רואים שכשהמבול הפסיק, בשעה שהפסיק המבול, אחרי 150 יום כתוב נראו ראשי הערים הגבוהים ביותר בעולם נראו, ואז נוח חיכה, כתוב בפרשה שלנו כתוב, ויחל נוח 40 יום, וישלח את העורב. ואז כתוב, ויצא העורב, יצא ושוב, עד יבוש את המים מעל פני הארץ. אז בפסוק הזה אנחנו רואים שנוח שלח את העורב. מיד אחרי זה, פסוק אחרי זה, כתוב, וישלח נוח את היונה מאיתו לראות הקלו המים מעל פני האדמה. אז אם אנחנו מתבוננים, זה פסוק אחרי פסוק. אם אנחנו מתבוננים, יש הבדל, למעשה יש כמה הבדלים, אבל הבדל אחד מאוד מאוד בולט, בין כל העניין של שליחות העורב, לבין העניין של שליחות היונה. לגבי היונה, מה כתוב? כתוב למה הוא שילח אותה. וישלח את היונה לראות, הקלו המים מעל פני האדמה. אז אנחנו רואים שכתוב בפורש, את סיבת השליחות, היונה נשלחה, כדי לראות אם הארץ התייבשה. מיד אחרי זה מה כתוב? ותשב היונה ולא תמצא היונה מנוח לכף רגלה. והיא שבה אל הטבע. לא מצא מנוח, היא שבה אל הטבע. ויחל נוח עוד 7 ימים, זאת אומרת הוא חיכה עוד 7 ימים,
וישלח את היונה ותשב לעת ערב ועלה זית הרב בפיה. אז בפעם השנייה, התיבה, היונה חוזרת לתיבה עם עלה זית בפיה, לעת ערב. וכתוב, מה כתוב בהמשך? ואכל נוח עוד 7 ימים, וישלח את היונה ולא תשוב עוד. והיונה לא שבה יותר. אז אם אנחנו מסתכלים, נתבונן, כמה פעמים הוא שילח את היונה נוח? 3 פעמים. בפעם הראשונה כתוב, ולא מצא מנוח לכף רגלה. בפעם השנייה כתוב, הוא חיכה 7 ימים, ותשב לעת ערב ועלה זית הרב בפיה. בפעם השלישית כתוב, והחל עוד 7 ימים, ואז הוא שלח אותה ולא חזרה, היונה. בין העורב ליונה, כמה זמן הוא חיכה בין שליחות העורב לשליחות היונה? האם אנחנו נסתכל? לא כתוב, וישלח את העורב, וישלח את העורב, ויצא יצא ושוב, עד יבוש את המים, ואז כתוב שהוא שילח אותו, ואחרי זה מיד כתוב, וישלח את היונה. לא כתוב כמה זמן היה בין שליחות העורב לשליחות היונה. זה לא כתוב בתורה. אבל רש"י מביא בשם מדרש חז"ל שמדייקים פה דיוק, לדייק כמה זמן היה בין העורב לבין היונה. איך הדיוק? כתוב שהוא שלח את היונה, הוא שלח את היונה, היא חזרה, ואז מה כתוב? ויחל עוד 7 ימים וישלח את היונה. בפעם הראשונה שהוא שלח אותה, פעם נוספת שהוא חיכה, 7 ימים, בין השליחות הראשונה לשנייה של היונה, כתוב ויחל, ויחכה עוד 7 ימים וישלח אותה. למה כתוב בפעם הראשונה שהוא שלח אותה ויחכה עוד 7 ימים? חז"ל מדייקים מזה, מה זה עוד 7 ימים? כמו שהוא חיכה בין העורב ליונה 7 ימים, עכשיו בין השליחות הראשונה לשליחות השנייה של היונה, הוא חיכה עוד 7 ימים. אז מכאן אנחנו רואים, לומדים, זה רש"י מביא, זה דברי מדרש רבה, לומדים שהוא שילח את העורב, חיכה 7 ימים, שילח את היונה, חיכה 7 ימים, שילח את היונה פעם נוספת, חיכה 7 ימים, שילח פעם שלישית את היונה, ואז היא לא חזרה יותר. קצת נתבונן בזה, שיש, באמת יש חילוק מאוד מאוד מהותי בין השליחות של העורב לשליחות של היונה. היונה כתוב למה הוא שילח אותה, לראות הקלו המים על פני האדמה, אז היא בעצם שליח, נוח משלח את היונה, והיא בעצם שליח של נוח. אבל לגבי העורב לא כתוב למה הוא שלח אותו, ושלח את העורב, ויצא העורב, יצא ושוב, לא כתוב למה הוא שילח, את העורב. יש ספר שנקרא ספר הקרניים, זה ספר של מקובל קדמון, ששמו רבי אהרון מקורדינה. הוא היה מתקופת הראשונים, עוד לפני רבנו ארי, עוד לפני רבי יוסף קארו, והוא כותב ספר, שכל הספר הזה נקרא ספר חידות. אי אפשר להבין מילה אחת בספר הזה, בספר הקרניים, וכל הספר זה על העורב. הוא מתחיל את הספר הזה בפסוק מתהילים, הרוב עבדך לטוב, זהו סד העורב. הרוב עבדך לטוב, כי הרוב זה כתוב גם בלי וב, כמו בתורה כתוב, ושלחת העורב בלי וב, גם הרוב עבדך לטוב גם בלי וב, זה סוד העורב. בגלל שהספר הזה הוא כל כך סתום, ואי אפשר בכלל להבין מה זה, הכל שם כוונות וייחודים וגימטריות, לא, שאף אחד לא יכול להבין את זה. אחד מגדולי המקובלים, ששמו רבי שמשון מאוסטרופול, זה ידוע שנהרג על קידוש השם, זה הפירוש הידוע שלו על כל 10 המכות, שהוא כתב את האיגרת הידועה שקוראים בערב פסח, היה גם כן מקובל גדול מאוד. הוא כותב, רבי שמשון מאוסטרופול כותב, והתפללתי וביקשתי מהקדוש ברוך הוא שיעיר את עיניי שאני אוכל לפרש את הספר הזה. זה ספר כל כך סתום. רבי שמשון מאוסטרופול ביקש בתפילה שיזכה לפרש את ספר הקרניים, ותפילתו התקבלה, והוא הראשון שפירש את ספר הקרניים. אחרי שהוא כבר התחיל לפרש את ספר הקרניים, אז הצדיקים פותחים דרך, אז כבר יש עוד מפרשים. אבל הראשון, והכל זה בזכותו, זה בזכות הפירוש של רבי שמשון מאוסטרופול. ושם הוא כותב, רבי שמשון מאוסטרופול כותב, בפירוש שלו על ספר הקרניים, הוא כותב, למה נוח שילח את העורב? זה אחד מהיסודות בספר הקרניים, זה להבין למה בכלל נוח שילח את העורב. ואז הוא אומר שם הדבר, נקודה מאוד עמוקה. אז אומר רבי שמשון מאוסטרופול, בשם ספר הקרניים, אומר דבר מאוד עמוק. אומר, ידוע שכל דבר בעולם הזה, כל מציאות בעולם הזה, דומם, צומע, חי, מדבר,
יש לו שורש רוחני למעלה למעלה שמקיים את הדבר להיות. וזה מה שחזל אומרים במדרש, אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך שמכה בו ואומר לו גדל. פירוש הדבר זה, לכל דבר יש שורש למעלה. כמובן שהשורש הרוחני של הצומח הרבה יותר גדול מהשורש הרוחני של הדומם. זה, לכן הצומח יש בו יותר חיות בגלל השורש שלו. והשורש הרוחני של הבעל חיים יותר גדול מהשורש של הצומח. וכמובן של האדם זה השורש הכי גדול. ודאי של היהודי זה יותר גדול מהכל. זה ודאי שזה ככה הולך על היסוד הזה. אז אומר ספר הקרניים, גם לעורב יש שורש למעלה, והשורש של העורב למעלה זה קליפת אדום. ועל זה רמז לדבר שכתוב בגמרא במסכת בבא קמא, לא לחינם בא הזרזיר אצל העורב. מה זה לא לחינם בא הזרזיר אצל העורב? הזרזיר קליפת ישמעאל, העורב זה קליפת אדום, לפני הגאולה קליפת ישמעאל וקליפת אדום התאחדו ביחד כדי לבטל חלילה את ישראל. זה הכל זה בתוך מלחמת גוג ומגוג. הכל יהיה בתוך מלחמת גוג ומגוג. לכן העורב זה אחד המקורות שהעורב זה מרמז על העניין של קליפת אדום. יש עוד כמה מקורות לדבר הזה. אז אומר בספר הקרניים אומר חידוש נורא מאוד. הוא אומר נוח, הוא הרי היה במדרגת אדם הראשון. כל הדורות נולדו מנוח. זה נקרא קורא הדורות מראש. יש צדיק שכל הנשמות כלולות בו, וכל האנושות יצאה מנוח, כמו האדם הראשון. ונוח ראה עד סוף כל הדורות, והוא ראה את גודל הניסיונות שיהיה לעם ישראל לפני הגאולה, בעקבות הדמשיכה מקליפת אדום, ואז הוא ידע שכל זמן שבעל חי נמצא בתיבה, אז הבעל חי מקבל כוח, כל השורש שלו מקבל כוח מעצם השהות בתיבה. התיבה היה מקום כל כך קדוש, כל כך רוחני, עצם השהייה בתיבה היה נותן כוח לשורש של הנברא הזה. אז אומר בעל הקרניים, שנוח שילח את העורב כדי להחליש את קליפת אדום בעד כל הדורות ובפרט בשביל הדור הזה. לכן הוא שילח אותו. זה יוצא מכאן, לפי הפירוש הזה, זה פירוש נורא מאוד, יוצא שמה שכתוב בה ישלח את העורב, ומה שכתוב בשלח את היונה זה בכלל שתי משמעויות שונות. וישלח את היונה, הכוונה, שלח אותה בתור פירוש של שליחות. תהי שליחה שלי לראות הקלו המים. מה שכתוב אצל העורב, וישלח את העורב, מה כתוב? יש לשון של לשלח, לשון של גירוש, לגרש. וישלח את העורב, גירש את העורב מהטבע. זה לא אותו משמעות כמו בישלח את היונה. ביונה זה שליחות, זה מדין שליחות. פה זה מדין גירושין, הוא גירש אותה. כמו שכתוב, וישלח איש את אשתו, וגם הוא גירש אותה. אז גם נוח קיים פה, וישלח את העורב, וכמובן גירש אותו מן הטבע. זה אומר ספר הקרניים, שזה העניין של העורב, כי הוא רומז על קליפת אדום, ולכן נוח שלח אותו כדי להחליש אותו. קצת יש להתבונן בנקודה הזאת של העורב, שזה מרמז על קליפת אדום, באמת זה גם כתוב בזוהר הקדוש, שהעורב מרמז על העניין של קליפת אדום, רק על החידוש הזה, שהוא שלח אותו כדי להחליש אותו, זה החידוש של ספר הקרניים. אבל מצד שני, כתוב גם שהעורב, הזוהר הקדוש אומר את זה בכמה מקומות, העורב דוד המלך. העורב זה דוד המלך. לכאורה, צריך קצת להבין את דברי הזוהר. מצד אחד, אתם אומרים, הזוהר אומר, שהעורב מרמז על קליפת אדום. מצד שני, העורב מרמז על דוד המלך. זה קליפת אדום, זה שיא התומה. דוד המלך זה שיא הקדושה, מלכה משיחה. איך אותה בחינה מרמזת מצד אחד על... מצד אחד מרמזת על שיא הקדושה, מצד שני מרמזת על שיא התומה. איך זה יכול להיות? באמת, באמת זה לא קושייה גדולה הדבר הזה. מדוע? מדוע? כי זה לעומת זה עשה אלוקים. כל דבר בקדושה יש כנגדו בחינה בתומה. מכיוון שאדום זה שורש התומה, דוד המלך מרמז במלחמתו על המדרגה שהיא כנגד העורב דקליפה. הוא בבחינת העורב דקדושה. כתוב בספרים הקדושים, באיזה בחינה אנחנו יכולים להיות, רואים את הקשר בין מציאות דוד לכנגד המלחמה, כנגד קליפת אדום, כנגד קליפת העורב. נוח גירש את העורב. אמרנו, גירש את קליפת אדום. ידוע, כשעורב במצוקה, או שלא במצוקה, או שהוא שמח, מה הוא עושה, עורב?
קורה בקול גדול, לעורב יש צעקות, אנחנו יודעים, יש לו קול שזה התחינה של צעקות העורב. אומר הזוהר הקדוש, שכמה גירושים עבר דוד המלך בימי חייו, כמה מלחמות וביזיונות ורדיפות, ועבר עליו כל, עד שכתוב, כל משבריך וגליך עליי עברו, דוד המלך אומר, מה עשה דוד המלך בכל המלחמות האלה, בכל הרדיפות האלה, בכל, שכל כך הרבה פעמים היה בסכנת חיים וביזיונות וכן הלאה, דוד המלך, אנחנו צריכים לדעת, שאומנם שמענו קצת על החיים של דוד המלך, אבל הביזיונות שדוד המלך קיבל בימי חייו, אולי יש עוד מניין אנשים מבריאת העולם עד שביאת משיח צדקנו, ביאת משיח צדקנו, שקיבלו ביזיונות כמו דוד המלך. בגמרא במסכת בבא מציעא כתוב, שדוד המלך אמר, רבי המלך, אם תקרו את הבשר שלי, תחתכו, תראו שטיפת דם אחד לא תצא ממני. למה? כבר הוציאו ממני את כל הדמים בביזיונות. ככה הגמרא במסכת בבא מציעא אומרת. זה... שמרוב הביזיונות כבר אין לי דמים, ייפשו לי כבר את כל הדמים מרוב הביזיונות, כל פעם שהם מבזים בן אדם, מוציאים ממנו דמים, אז דוד המלך אומר, כבר הוציאו ממנו את כל הדמים מרוב ביזיונות, כל זה, שהוא עבר כל כך הרבה רדיפות וניסיונות וצמצומים וביזיונות, מה עשה דוד המלך כל ימי חייו עם זה? אומר הזוהר הקדוש, קרא לקדוש ברוך הוא כמו העורב, קרא לקדוש ברוך הוא כמו העורב, ולעולם דוד המלך לא נשבר ברוחו. משום משבר, משום מעבר, דוד המלך מעולם לא נשבר ברוחו. אומר הזוהר הקדוש, לכן דוד המלך עומד כנגד קליפת אדום. מה הכוח של דוד המלך לעמוד כנגד קליפת אדום? כי מעולם הוא לא נפל ברוחו. לא נשבר והתייאש משום מצב שבעולם, וזה שובר את קליפת אדום. שיהודי לא מתייאש, לא נופל בדתו משום דבר שבעולם, על ידי זה הוא שובר את קליפת אדום. למה? למה על ידי זה הוא שובר את קליפת אדום? אז כתוב, אמינת הנבואות ספרים, כתוב, יסוד מאוד גדול. קליפת אדום זה הרבה תאוות, זה הרבה מידות רעות, אבל זה לא השורש שלה. מה השורש של קליפת אדום? זה לא הנפילות של האדם. זה העצבות והייאוש שנכנס באדם אחרי הנפילה, זה קליפת אדום. הקליפה באה ואומרת לאדם, אחרי שאדם נפל, לכל יהודי בעולם יש ירידות ונפילות. אין כזה דבר שאין נפילות. זה אדם מועד לעולם. ככה זה בריאת העולם. אנחנו רואים, מי גדול לנו מיוסף הצדיק, שכתוב עליו ויפוזו זרועות ידיו. מי גדול לנו מדוד המלך, שאנחנו יודעים כמה ניסיונות וכמה מה עבר עליו. אז הקליפת אדום זה המוחין שאדם מקבל, מיד אחרי הנפילה והירידה. זה המומחיות של קליפת אדום, כי לכל כוח תרומה יש מומחיות. יש איזה חלק שבו היא מתמחה. המומחיות של קליפת אדום זה להכניס בתוך הלב של האדם ולהגיד, אתה נפלת, עכשיו אתה יודע לאן נפלת? אחרי, מה זאת אומרת? מה זה צריך חוכמה גדולה? נפלת, אתה בידיים שלי. הקליפה אומרת, אתה בידיים שלי. אתה רוצה לצאת? נו, בבקשה, צא. נו, אני בסדר, אני מוכן. היצר אומר לאדם, בבקשה, לך. לך, רק האדם רוצה להתרחק, היא קושרת אותו ומחזירה אותו בחזרה למקום. מה זה עושה? אומר רבנו דבר נורא, מה הבעיה הכי גדולה? מה היה הבעיה הכי גדולה של המצב הזה? לא הכוח שהיצרה תפסת האדם. הייאוש והעצבות שבא בעקבות המצב הזה, זה הירידה הכי גדולה וזה קליפת אדום. זה הדבר הכי חריף. דוד המלך, וזה עניין של מלכה משיחה, שהוא מגלה שבאמת, גם כשאני נופל, אין שום יוש בעולם כלל. למה לא? למה? אם נפלתי, למה אין יוש בעולם? אז דוד המלך, זה היה שנתיים, בערך שנתיים, שנתיים וחצי שנים לפני שדוד המלך נפטר, היה מעשה שכתוב בסוף ספר שמואל ב', ואז דוד, בעקבות המעשה הזה, דוד המלך אמר את הפסוק הידוע, נפלנו ביד השם כי רבים רחמיו. זה היה בסוף ימיו של דוד המלך. הפסוק הזה הוא אמר בסוף ימיו, דוד המלך, שם הוא גילה, בעצם את סוד המשיח. מה זה סוד המשיח? מה זה, פה בפסוק זה סוד המשיח. זה סוד הצדיק האמת. למה? נפלה נע ביד השם. כשנפלתי, לאן נפלתי? לידיים של הקדוש ברוך הוא. למה נפלתי לידיים של הקדוש ברוך הוא? כי אין נסית רחה בכלל ידיים שאני יכול ליפול אליה. זה רק דמיון, זה מדמה. מה זאת אומרת? מה, נכשלתי? מה, אני לא צריך לעשות תשובה? אם נפלתי, אם נכשלתי, אני לא צריך לעשות תשובה? אומר דוד המלך, ודאי שכן, תעשה תשובה. על כל נפילה, על כל ירידה צריך לעשות תשובה. רק מה, תבין באיזה מקום אתה עושה, אתה נמצא שאתה עושה תשובה. היצר הרע בא ובדמיונות, זה המדמה, זה כוח המדמה, אומר לך,
תשמע, אתה עכשיו בידיים שלי. דוד המלך, מלך המשיח, אומר, לא, תדע לך, גם אם נפלת אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, גם כשנפלת, אתה נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא, נפלת, תעשה תשובה. לא, לא אומר לך, אל תעשה תשובה. תתחרט, תבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא, תמשיך להילחם את המלחמות, אבל אל תחשוב לרגע אחד שבאמת יצאת מהידיים של הקדוש ברוך הוא, כי גם בכל הנפילות שלך, אתה בתוך הידיים של הקדוש ברוך הוא. אז אומר רבנו, תדע לך, זה שתי עולמות איך להסתכל על הדבר. זה לא עכשיו איזה וורד באלמה. זה לדעת שגם אם חלילה נכשלתי, אני גם בידיים של הקדוש ברוך הוא. לכן, כשאדם, כראש אדם יודע את זה, אז הוא בקהל יכול לצאת מכל הירידות. למה? כי כל הקושי זה כבדות הלב שהיצר הבא ולוחש לנו באוזן, לא יודע אם מישהו יצא לי לשמוע, כי הוא לוחץ את זה מאוד בשקט, אבל זה נכנס עמוק בלב, כמה שזה בשקט זה נכנס עמוק בלב, אתה בידיים שלי עכשיו. אז צריך לדעת, זה בירור המדמה, אין כזה דבר שיהודי באמת בידיים של הקדוש ברוך הוא, של היצר הרע, אין כזה דבר. ברגע שאדם יודע, עצם העובדה שאדם יודע את זה, אני נמצא עם הקדוש ברוך הוא, גם בנפילה נמצא בקדוש ברוך הוא, מיד האדם צועק לשם מהמקום הזה, כן צריך לצעוק, כן צריך לעשות תשובה, אבל מיד האדם מקבל כוח עצום מאוד לכל המציאות שלו ברגע שאדם יודע לברר את הנקודה הזאת. וזה לא, לא פשוט. רבנו אמר, בירור המדמה, זה אחד הנקודות הכי קשות בבירור המדמה. הסימן, איך אדם יכול לדעת, איך אדם, מה יהיה הסימן אם עכשיו אני בידיים של השם או בידיים של היצר הרע? איך אני יכול לדעת את זה? תראה אם אתה בעצבות. אם אתה בעצבות ובכבדות הלב, תדע לך שיש לך את המדמה שאתה בידיים של היצר הרע. אבל גם, אבל אם אתה לא נופל בחלישות הדעת, אז זה סימן שאתה באמת מברר את זה, שאתה יודע שאתה לא בידיים של, שאתה יודע שאתה בידיים של הקדוש ברוך הוא. אז זה הבחינה של העורב ועבודתו של דוד המלך, שהיה צריך לברר, זה נקרא בירור קליפת העורב. זה נקרא בירור קליפת העורב, שגם במקום שנראה חיצונית, גם במקום שנראה חיצונית, כאילו נפלתי למקום לא טוב, אז אני צריך לצעוק, אני צריך לעשות תשובה, אני צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, תוציא אותי מפה, אבל צריך לדעת, אין שום מקום שיוצא מחוץ לגדרי הקדושה. גם המקום הזה זה בגדרי הקדושה. לפני כמה ימים, יצא לי לדבר עם איזה יהודי, שאם האדם, אם בעל תשובה אומר שהוא, ברוך השם, התקרב ממקום רחוק, אז ביחס למקום הרחוק של אותו יהודי, הכל קרוב. כי אני אמרתי לו, אותו יהודי אמרתי לו, אני לא יודע אם יש יותר רחוק ממך. אם אתה תחזור בתשובה, אני מאמין שהמשיח מיד יבוא. אז לא, באמת הוא בתוך תשובה. אמרתי לו, כל הגאולה תלויה בך. אז הוא שאל אותי, למה? אמרתי לו, תשמע, לרדת יותר נמוך ממה שאתה ירדת, לא נראה לי שזה אפשרי. אז אתה תעלה, תעלה כבר את כל הנשמות איתך. אמרתי לו, אתה כנראה צדיק, שירדת הכי נמוך, ואתה צריך לעלות כל הנשמות איתך. זה היה שיחה קצת בבדיחותה, אבל באמת, זה מקום מאוד חריף. באמת ירידות מאוד חריפות. למה סיפרנו את זה? כי שם ראינו שם, איך זה ניפלנה ביד השם כרבים רחמיו. אם ממקום כל כך רחוק, ברגע אחד, האדם יכול לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, וכל הצער שלו זה למה הבוקר הוא לא התפלל בנץ, ולפני חצי שנה היית איפה שהיית, ועכשיו כל מה שעשב הוא לך, אתה בצער, כל היום הצמצום שלך היום זה, שלא התפללת בנץ, זה מגלה שמעולם לא התרחקנו באמת מהקדוש ברוך הוא. כי אחרת, איך זה יכול להיות? ואדם היה במקום, רק לפני כמה חודשים היה איפה שהוא היה, ופתאום כל מה שאכפת לו זה רק, אני מספר את זה על עניין של הנץ, כי לפני כמה זמן פגשתי אותו, והוא היה כזה קצת היה עצוב, שאלתי אותו למה, אז הוא אמר לי, הבוקר אתה לא יודע, קמתי מאוחר בשמונה, שמונה וחצי, לא התפללתי בנץ, אני עבר על היום חשוך וזה, אמרתי לו, אני אמרתי לו ככה, אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, יש לך דין של משוגע, אמרתי לו, אמר לי למה, עוד אמר, לא רק שלא קמתי בנץ, עכשיו אתה גם מבזה אותי, אתה אומר לי שיש לי דין של משוגע, אמרתי לו, אם אתה במצב שלך מצומצם ובצער מזה שלא קמת בנץ, אז זה נקרא שאתה משוגע. אמר לי, למה אני משוגע? אני רוצה לקום בנץ. אמרתי לו, ברוך השם שאתה רוצה לקום בנץ. רק תבין שאתה לפני כמה חודשים, כל נץ היית ער, כי המסיבה לא נגמרה עד הנץ, אז היית ער בכל נץ היית ער. תבין איזה סייעתא דשמיא, אמרתי לו, שאתה בכלל, זה מה שחשוב לך בחיים. תבין כמה זה לא טבעי, תוך כמה חודשים, מהמקומות הכי רחוקים. אז יצאנו, אנחנו מיודדים, אז אתה שיחה קצת בבדיחותה, אבל אמרתי לו, תראה, זה מה שדוד המלך אומר, ניפלנה ביד השם כרבים רחמיו.
שברגע אחד, הקדוש ברוך הוא מגלה לאדם, תשמע, כל מה שעבר עליך ועובר עליך ויעבור עליך, אתה כל איתי, רק תתחבר איתי, תתחבר איתי מתוך כל הבירורים האלה. אז זה הבחינה של העורב, זה הבחינה של העורב, של דוד המלך, היה צריך לברר אותה, וזה, כמו שאמרנו, זה הנקודה, לא להפסיק לצעוק, לא להפסיק לקרוא לקדוש ברוך הוא, ואז זה סוד העורב, ואז הוא מגלה את צי הקדושה. כל זה, נקשר את זה, למה הזכרנו את זה? כי יש עבודה של בחינת היונה. העבודה של בחינת היונה זה כנגד כנסת ישראל. היונה היא משולה לכנסת ישראל, זה כנגד הימי טוב. ואילו העורב זה כנגד הגילוי של הקדושה שבימי הרעה, שיותר גבוהה מהקדושה שנמצאת בתוך ימי היונה. כי ימי היונה זה הבחינה של הימי טוב, והגילוי של הטוב זה שמתגלה בעבודת הבחינה, של בחינת עבודת העורב, זה העבודה של הימי הרעה. ואז מתגלה שזה יותר גבוה, באמת יותר גבוה, לכן זה כנגד דוד המלך. אנחנו רוצים להגיד פה איזשהו חידוש מסוים, איזה דרך מסוימת להסתכל על הדברים, נגיד כמה דברים שזה כתוב, וכמה דברים שהבנו מתוך מה שכתוב. אז אני אומר מראש, יכול להיות גם הזיות שלנו, אז אני לא יודע אם זה, אולי זה לא חייב לקבל את זה בתור אמת, אבל זה מותר, רבנו אמר, מותר לעזות הזיות, רק אל תשנה שום דבר בשולחן ערוך, אז זה לא קשור, לא משנים בשולחן ערוך שום דבר. אז יש, רשי מביא חשבון של התאריכים של שליחות העורב ושל שליחות היונה. רשי שקצת צריך סבלנו קצת לשים לב לכל הפרטים. רשי אומר מתי זה התחיל המבול, 40 יום של שהיה המבול, 150 יום שגברו המים, בלי מבול אבל גברו המים, אחר כך התחיל לרדת, המבול התחיל לרדת, נתגלו ראשי הערים, ואז נוח חיכה 40 יום ושלח את העורב ואת היונה. רשי מביא זה מדרש רבה, למעשה זה מדרש רבה, מדרש רבה לפרשה, יש את כל החשבון של התאריכים בשנה, ובאמת יש עוד כמה חשבונות, הרמב"ן עושה חשבון אחר, דעת זקנים מבעלי התוספות עושים חשבון אחר, אבל גם הם אומרים שהחשבון האמיתי זה חשבון של רשי. למה אנחנו אומרים חשבון האמיתי? כי זה חשבון של לפי חז"ל, לפי המדרש, לפי דברי חז"ל זה החשבון של רשי. אז יצא, זה התאריכים בשנה יוצאים כך, זה בראש חודש אב, זה באחד החודש העשירי, זה ראש חודש אב, התגלו ראשי הערים, המבול התחיל בחשבן, באותו שנה בחודש אב התגלו ראשי הערים, אחרי שהמים קצת התחילו לרדת, ואז כתוב, ויחל נוח 40 יום, לא, סליחה, ואם מקץ 40 יום וישלח את העורב. זאת אומרת שהעורב, התאריך שבו העורב נשלח, זה היה ביוד באלול. למה? 40 יום מראש חודש אב. אם ניקח 40 יום מראש חודש אב, בפשוט יצא יוד באלול. ואמרנו שבין העורב ליונה זה 7 ימים. אז יוצא מתי נשלחה היונה פעם ראשונה? היונה פעם ראשונה נשלחה ביוד זין באלול. ואחר כך, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה, זה ביוד זין באלול. לאחר מכן חיכה 7 ימים, ושלח את עונה ותשב לית ערב, ועלי זית תרב לפיה, מתי זה היה? אם זה, השליחות הראשונה ביוד זין באלול, מתי יוצא הפעם השנייה? כף דלת באלול. ויחל עוד 7 ימים, ושלח את עונה ולא הוסיפה לשוב, אז מתי זה יוצא? א' בתשרי, ראש השנה. זה יוצא שלו תאריכים, יוצא. העורב זה ביוד באלול, השליחות הראשונה של היונה זה יוד זין באלול, השליחות השנייה של היונה זה כף דלת באלול, והשליחות השלישית זה א' בתשרי. זה התאריכים, זה מה שרשי כותב, וכל זה זה בשם המדרש רבה, זאת אומרת זה דברי חז"ל. עכשיו אנחנו ניגע באיזה נקודה קצת עמוקה, קצת נקודה עמוקה, נגיד את זה, זה כתוב בספרי המקובלים, המקובלים אותי. אנחנו יודעים שיש מחלוקת בגמרא מתי נברא העולם, רבי אליעזר ורבי יהושע. אנחנו בעיקר נוהגים כמו רבי אליעזר, נוהגים כמו רבי אליעזר, אף על פי שרבנו ארי כותב בספר שנקרא שער הכוונות, הוא כותב באמת באמת אין מחלוקת בין רבי אליעזר ורבי יהושע, הם דיברו על שתי בחינות בסדר בריאת העולם, אבל העיקר שאנחנו מתייחסים זה לפי רבי אליעזר, העולם נברא בתשרי. אנחנו אומרים שהעולם נברא, שרבי אליעזר אומר, העולם נברא בתשרי,
מה התאריכים של בריאת העולם באמת? לא באלף בתשרי זה יום ראשון לבריאת העולם. לפי שרבי אליעזר אומר שהעולם נברא בתשרי, וגם רבי יהושע אומר שהעולם נברא בניסן, אין הכוונה שיום ראשון לבריאת העולם זה היה באלף בתשרי, אלא כוונת הדברים שבריאת האדם הייתה באלף בתשרי. זה מדויק בכל הספרים, הדבר הזה. זאת אומרת, אם א' בתשרי זה היה בעצם יום שישי של בריאת העולם, זה כוונת רבי אליעזר, ובאותו יום נברא האדם, לפי זה, מתי התחילה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם? יום ראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ והירא והבוקר יום אחד, מתי זה היה? באיזה תאריך זה היה? כ"ה באלול. יוצא שיום ראשון לבריאת העולם היה כ"ה באלול. עכשיו אני אשאל אתכם, נשאל שאלה, מה היה בכ"ד באלול, לפני כ"ה באלול? איזה שאלה הזאת? איך אפשר לשאול מה היה בכ"ד באלול, אם עוד לא היה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? עוד אין כלום. לכאורה אין כלום. הרי כל סיפור הבריאה, אנחנו רואים לפי רבי אליעזר שזו השיטה העיקרית. לפי רבי אליעזר עוד לא היה שום דבר. אז מה אתה שואל אותי מה היה בכ"ד באלול? אין מציאות בכ"ד באלול. אבל באמת זה לא מדויק. באמת זה לא מדויק. אף פעם שזה מאוד היה סברה להגיד ככה, אם כל זה זה לא מדויק. מדוע? כי אומר רבנו ארי קדוש בספר שנקרא ליקוטי תורה, אז רבנו ארי אומר כך, אומר שהוא שואל שם שאלה, זה ממש התחלת הספר ליקוטי תורה של רבנו ארי על החומש, ושם הוא שואל שאלה, רבנו ארי אומר, מדוע סיפור בריאת העולם, התורה וסיפור בריאת העולם מתחיל באות ב' ולא באות א'? מה הסיבה שהוא מתחיל באות ב' ולא באות א'? יש לנו סדר, יש איזה סברה להגיד, כל בריאת העולם והתורה צריכה להתחיל מאות א', זה שאלה ששואל רבן נוערי. אומר רבן נוערי קדוש, תדע לך, למה זה מתחיל מאות ב' ולא מאות א', כי יש באמת תהליכים שהיו לפני בריאת העולם, אבל הקדוש ברוך הוא הסתיר את זה ולא כתב את זה בתורה. בתורה זה לא כתוב, בתורה שבעל פה, בקבלה, בסודות שקיבלנו על ידי נביאים, על ידי שמות של צדיקים, אליהו הנביא, כן אנחנו יודעים מה היה בתורה של האות א', אבל מה שכתוב, בתורה שבכתב כתוב, מתחיל התורה באות ב'. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, שיש תהליכים שלמים שהיו לפני ב', באמת יש תהליכים שלמים שהיו לפני כ"ה באלול, לפני בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, וירא ויבוקר יום אחד, יש לפני זה, כי הבראשית מתחיל בב'. אומר שם רבנו אריה הקדוש, שכל הבריאה של העולמות, הבחינה של מלאכים, בני אדם, חיות וכן הלאה, שזה נקראים הנבראים, זה מתחיל מעולם הבריאה. לכן התורה מתחילה בבית על שם בריאה, שזה מעולם הבריאה. אבל העולם היותר רוחני ויותר עליון מעולם הבריאה, איך הוא נקרא בקבלה? עולם האצילות, נכון? עולם האצילות. באיזה אות הוא מתחיל? א', אומר כל סדרי בריאת עולם האצילות לא כתובים בתורה. יש רמזים להם בתורה, אבל לא כתובים בתורה, לכן התורה מתחילה מבית ולא לא מתחילה מאלף, ובאמת כל סדר המציאות מתחיל לפני זה, וזה בחינת עולם האצילות. ואז על זה אומר רבנו אריה הקדוש דבר מאוד מעניין, הוא אומר, עיקר הבריאה זה באמת בריאת עולם האצילות, הבריאה יצירה ועשייה, וזה התחיל, הבריאה התחילה בכ"ה באלול, אבל מתי התחיל פעולת האצילות? פעולת בריאת או יצירת או הצלת עולם האצילות, מתי הוא התחיל? טוב, אז אנחנו לא יכולים לדעת את זה. אנחנו, אם לא היו אומרים לנו שהעולם נברא באלול, או כ"ה באלול, גם לא היינו יודעים. צריך לגלות לנו, אי אפשר לדעת כזה דבר. אומר רבנו הרי קדוש, זה הקבלה שהוא קיבל מאליהו הנביא, אז הוא מגלה לנו את זה. זה כתוב בספרי רבנו הרי בכמה מקומות. הוא אומר שהיה מציאות, הייתה מציאות, שאנחנו רואים, נתקלנו בה בספרים, נתקלים בספרים שנקראת סוד שבירת הכלים. סוד שבירת הכלים זה, מה זה סוד שבירת הכלים? זה ההכנה בעצם לברוא את כל העולמות. הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, זה הכל נרמז בסוד שבירת הכלים, ובאמת כל עבודתנו זה לתקן את השבירה הזאת. זה כל העבודה שלנו. אומר רבנו אריה הקדוש, היו שבעה כלים שנשברו, שנקראים חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. רבנו אריה אומר, מתי זה היה? זה התחיל ביוד זין באלול, השבירה, שזה שבוע לפני בריאת העולם, ביוד זין באלול התחילה השבירה, היא נמשכה שבעה ימים. מתי נשבר הכלי האחרון? זה חסד, גבורה,
תפארת נצח עוד יסוד מלכות, אז כלי השביעי, מתי הוא נשבר? שבעה ימים מיוד זין באלול, מתי זה יוצא? כף דלת באלול. אומר רבנו הרי הקדוש, ובאותו היום, באותו היום שנשבר הכלי האחרון, כבר הקדוש ברוך הוא התחיל לתקן את הכל. בכף דלת באלול, לפני בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הקדוש ברוך הוא התחיל לתקן את עולם האצילות. מה הוא תיקן דבר ראשון בעולם האצילות? את הכתר של עולם האצילות. לאחר מכן, מיום ראשון, הקדוש ברוך הוא מתקן, משלים את תיקון עולם האצילות, ובורא את כל הבריאה. כל זה אומר רבנו אריה הקדוש במפורש. זה כל זה, לא אמרנו שפה שום חידוש, כל זה כתוב בכתבי רבנו אריה הקדוש. יצא לפי זה, יצא לפי זה, דבר קצת פלאי, יוצא, שמי י' ז' באלול, עד גב ד' באלול, היה סוד השבירה של עולם האצילות, של כל העולמות. מקו ד' באלול התחיל התיקון, עד מתי נמשך התיקון? עד א' בתשרי. מי היה צריך להשלים את התיקון ולסיים את כל מלאכת תיקון הבריאה? אדם הראשון היה עומד בניסיון של עץ הדעת עוברה. כשאדם הראשון נכשל ונגזר עליו הגירוש של עץ הדעת עוברה, מה קרה באותו יום? נגזר על אדם הראשון מה? הגירוש מגן עדן. ועתיים עוד לא חזרנו. עכשיו שימו לב לדבר פילי. איך זה מתאים אחד לאחד לכל סוד, כל מהלך שליחת היונה. איך כתוב, מתי פעם ראשונה נוח שלח את היונה? ביוד זין באלול הוא שלח את היונה, התחלת שבירת הכלים. מה כתוב בתורה על היום הזה? מה כתוב על היום הזה בתורה? ולא מצא מנוח לכף רגלה. למה? כי הכל נשבר עכשיו. איזה מנוח? אין שום מציאות שביום הזה יש מנוח. הכל בשבירה. וחיכה שבעה ימים, שהכל יישבר, שלח אותה פעם נוספת. הפעם השנייה, מתי זה היה? כף ד' באלול. מה כתוב בכף ד' באלול? ואתה שבע יונה לעת ערב, ועלי זית ערב בפיה. מתי זה היה לעת ערב? את ערב, מתי זה היה? אחר הצהריים, שעות הערב, של כף ד' באלול. בשעות שכתוב בכתבי הרבנו הרי הקדוש, שהקדוש ברוך הוא התחיל לתקן, אחרי השבירה של המלכות, השבירה של הכלי האחרון, זה לתקן. אחרי חצות היום, של כף ד' באלול, התחיל לתקן את הכתר של עולם האצילות. מה כתוב על זה? ואתה שבע יונה לעת ערב, ועלי זית ערב בפיה. לכאורה, זה ההגבלה פה, תכף אנחנו נראה, היא מאוד מפתיעה, אבל זה עדיין לא מספיק. לאחר מכן כתוב שהשליחות האחרונה של היונה, ויחל עוד שבעה ימים, הקדוש ברוך הוא מחכה עוד שבעה ימים לראות עם היונה, כנסת ישראל, העולמות מתוקנים, וישלח את היונה ולא תוסיף לשוב עוד. לא חזרה. למה? כי היא לא חזרה לגן עדן. לא חזרה לטבע שזה מבחינת גן עדן. למה? כי אדם הראשון לא תיקן, אז הוא גורש מגן עדן. זה יוצא בדיוק התאריכים של היונה. אבל נראה דבר שמאוד מאוד מפתיע, דבר פילי. אמרנו, בקו ד' באלול, תשב היונה לעת ערב ועלי זית תרב בפיה. אז היונה חזרה עם עלי זית תרב בפיה בקו ד' באלול. מה זה עלי זית? עכשיו אמרנו, מה שאנחנו יודעים מכתבי רבנו אריה הקדוש, שכתר עולם האצילות התחיל להיות מתוקן בקו ד' באלול, ועלי זית מרמז על הבחינה הזאת. לכן בפעם הראשונה זה שבירה, אין לה מנוח לכף רגלה. בפעם השנייה שמתחיל לתקן הכתר, היא באה עם הביאה את העלי זית, העלי זית מרמז על הבחינה של הכתר. עכשיו, בצדק, ישאל השואל, עלי זית, איך הגעת שעלי זית מרמז על הכתר של עולם האצילות? מה כתוב? ואתה שב ליתר, ועלי זית תרב בפיה. מי אמר לך שזה מרמז על הכתר של עולם האצילות? מה זה? הזיות של ברסלב? מה זה? מאיפה הביאו את בכלל את הדבר הזה? תבינה הזאת. אבל באמת, באמת יש דברי הזוהר שהם פלאים ביותר. דברי זוהר פלאים ביותר. הזוהר הזה זה בפרשת שלח לך. זוהר פרשת שלח לך. והזוהר אומר בלשון הזאת, הוא אומר, ואתה הגיע את בא נשמה מגן עדן ללמד את רבי שמעון וחבריו ותלמידיו לגלות סודות התורה, ואומר ככה, ואתה הגיע את לגלות סודות לא ידעו מהם קדמוננו, פירוש הדבר שמעולם לא התגלו הסודות האלה, ונגלה עכשיו את סוד היונה של נוח. ככה כתוב, ככה אומר הזוהר הקדוש. מי זאת היונה הזאת? מי זאת היונה? כבר מה השורש הרוחני שלה? אומר שם הזוהר הקדוש, שהשורש של היונה זה מלאך. היונה זה סוד של מלאך בגן עדן, שיש לו תפקיד, תפקיד מיוחד, ואף אחד, עד שעכשיו שהזוהר אומר את זה, הזוהר אומר, אף אחד בעולם לא ידע מה הסוד של היונה, מה התפקיד של המלאך של היונה,
ואומר שם הזוהר כך. אומר הזוהר, המלאך הזה מחכה, יש לו שליחות. עדיין לא הגיע הזמן שלו לקיים את השליחות שלו, לכן, הזוהר אומר, לכן היונה עוד לא חזרה למקומה, כי עוד לא הגיע הזמן שלה לגלות את זה, היא מסתתרת, ובשעה שיבוא משיח צדקנו במהרה בימינו, ויהיה בית המקדש, המשיח ידרוש דרשה, ויש שיעורים של המשיח, ובעזרת השם, אני מקווה שכבר השבוע אנחנו נשמע שיעורים של המשיח, ואז אומר הזוהר, בשעה שידרוש המשיח, היונה, המלאך היונה, יטוס למקום סגור בגן עדן, שנקרא מגדל בגן עדן, הכוונה מבנה סגור, שמעולם לא נפתח, מבריאת העולם לא נפתח המקום הזה, והמלאך היונה הזה, הוא יפתח את המקום, הוא יפתח את המגדל הזה, והוא יוציא, ושם יש את הכתר של המשיח, והוא ייקח את זה בפיו, המלאך היונה, ייקח את זה בפיו, את הכתר של המשיח, ובשעה שהמשיח יתחיל לדרוש, הוא יביא את זה ויניח את זה על ראשו של המשיח, בשעה שיניח את זה על ראשו של המשיח, יתגלה כאלה כזה אור וכאלה השגות וכאלה דברי תורה, לא שמתן אוזן מבריאת העולם, לא היו מעולם כאלה גילויים, ועכשיו הזוהר אומר, ומי שיזכה לשמוע את הדרשה הזאת של המשיח, ירגיש תענוג ועונג כזה עצום, שאין שום, שום תענוגי העולם הזה לא מתקרבים בכלל למקום הזה של העונג שיהיה לשמוע את הדרשה הזאת של המשיח, וכל זה זה יהיה מכוח הכתר, שהמלאך היונה ישים את זה על הראש של המשיח, ועל זה נאמר, כך אומר הזוהר, הזוהר אומר, ועל זה נאמר, ואתה שב היונה לעת ערב, ועלי זית הרב בפיה. מה זה מרמז על זית הרב בפיה? לכתר של המשיח. באמת זה, הרמז פה, למה שרבנו ארי אומר, שבקו ד' באלול, שזה אותו יום של שליחות היונה, זה באמת קישור פלאי הדבר הזה. זה, שפה רבנו ארי אומר, שכתר דעולם האצילות התחיל להיות מתוקן, בקו ד' באלול, בכלל זה בבריאת העולם, והמבול וכל הסיפור של נוח היה 1656 שנה אחרי בריאת העולם. זה לא שזה סמוך בזמנים, זה 1600 שנה אחרי זה, וזה מרמז על אותה בחינה של הקטע של עולם האצילות. יוצא מזה, יוצא מתוך הדברים האלה, שלמעשה כל עניין שליחות היונה מרמז על כל סדר בריאת העולם. זאת אומרת, לא מצא מנוח לכף רגלה, זה סוד שבירת הכלים, שרבנו ארי גילה, באותו תאריך. ותשב לעת ערב לזית הרב בפיה, זה כנגד התחלת התיקון, וזה כנגד תיקון של כתר דעולם האצילות. וישלח את היונה ולא תאסוף לו שוב, זה מרמז על בחינת הניסיון של אדם הראשון שהיה צריך לתקן את הכל, ולא עמד בזה, גורש מגן עדן, ועכשיו זה מרמז על הגירוש, ואנחנו מצפים לתיקון השלם. כל סיפור היונה, מתאים בדיוק אחד לאחד לכל סיפור, לכל ההשתלשלות הזאת. יוצא מכל זה, יוצא מכל זה, נעשה דבר שהתורה, באין סוף סודות רמזים שיש בתורה, אנחנו רואים איך שכל עניין שליחות היונה מרמז בצורה מאוד מדויקת, אחד לאחד על כל סודות הבריאה. לא רק זה, לפי דברי הזוהר, גם הסודות הגאולה. גם מה יהיה בזמן הגאולה, גם זה נרמז ביונה. זה מה שמגיד, אחרית מראשית. הכל כבר נמצא בראשית, כבר רמזים על האחרית. אז פה מתעוררת שאלה גדולה מאוד. אם כך, אז על מה מרמז העורף? אם כל השליחויות האלה מרמזים על כאלה דברים גדולים, כאלה דברים עצומים, אז על מה מרמז העורף? יתר על כן, גם רבנו ארי הקדוש לא דיבר שום דבר על מה שהיה קודם י' ז' באלול. רבנו ארי דיבר על י' ז' באלול. אומנם היו צדיקים, שאחרי רבנו ארי הקדוש שדיברו על דברים שהיו קודם לכן, אבל בעניין אחר, לא בסדר הזה. אז מה זה הסוד של העורב ביוד באלול? זה פלא, כי זה כבר לא מצאנו רמזים לזה. לא בספרים הקדושים, לא בזוהר, לא בכתבי רבנו ארי. מה העניין של יוד באלול והעניין של שליחות העורב? אז פה כתוב שבעקפת הדמשיכה, יש כזה דבר שנקרא חוצפת יסגי. נכון? יש פירוש, רבי צדוק אומר, יש פירוש לא טוב, שהחוצפה של הסתרא אחרא תתגבר. אומר רבי צדוק, אבל זה לעומת זה עשה אלוקים, יש גם חוצפה דקדושה שתתגבר. אז אנחנו רוצים להגיד שהדבר חוצפה. זה מה שרבנו, רבנו, מי שמקושר עם רבי נחמן מברסלב, אז רבנו התיר לנו להגיד דברים גם של הזיות. רק דבר אחד,
לא לעבור על השולחן ערוך. אם זה לא עובר על השולחן ערוך, תמציא דברים, זה לא משנה. יתקנו לך את זה, יתוקן. יבחלו לך לעתיד לבוא. אז רצינו להגיד איזה נקודה פה. וזה חידוש שזה, למדנו את זה מתור דברי בעל התניא. בעל התניא, בספר שנקרא תורה אור, הוא אומר דבר נורא מאוד. הוא אומר שעל פי דברי רבן נוערי, זה כתוב מפורש בכתבי רבן נוערי, שיעקב אבינו 20 שנה היה אצל לבן, ב-20 שנה אלה תיקן את כל עולם האצילות. כי יעקב אבינו הוא כנגד עולם האצילות, ואחר כך בספרי המקובלים קוראים לעולם האצילות בשם ישראל ויעקב. למה? כי יעקב אבינו הוא כנגד כל קומת עולם האצילות. אבל יעקב אבינו ידע שהתיקון של עולם האצילות לא מספיק לתיקון כל הבריאה וכל העולמות, אלא יש עוד 7 מקיפים כנגד מעל עולם האצילות, שהם יותר גבוהים עולם האצילות, וזה יעקב אבינו לא בידיו לתקן את זה. הוא לא יכול לתקן את הדבר הזה, כי זה לא מהשורש שלו. יעקב אבינו אשתם יושב בועלים, צריך לתקן את עולם האצילות. אומר בעל התניא, מי צריך לתקן או מי יכול לתקן את המקיפים של עולם האצילות שהם יותר גבוהים מעולם האצילות? אומר בעל התניא, זה גם כתוב בספרים הקדושים, זה לא רק בעל התניא אומר את זה, הוא אומר דבר פילי, עשיו צריך היה לתקן את המקיפים של עולם האצילות. לכן עשיו היה יותר גבוה מיעקב אבינו בשורשו. והרב מקומרנו לספר היכל הברכה כותב, שעשיו אילו היה בוחר בטוב, הוא היה פי 1,000 מיעקב אבינו. ככה לשון בקומרנה. יוצא מזה שיעקב, העבודה של עשיו זה לתקן, זה נקרא תיקון אורות עולם התוהו, שזה יותר גבוה מעולם האצילות. יעקב אבינו, אתה תהיה צדיק, תורה, איש תם, יושב ועלים, תתקן את כל עולם האצילות, ואילו עשיו יהיה איש שדה, איש יודע צייד, הוא יצא לבתי עבודה זרה, אבל אם הוא שם יבחר בטוב, אם עשיו יבחר שם בטוב, הוא יתקן במקום יותר גבוה ממה שיעקב יכול לתקן. אומר בעל התניא בספר תורה אור, בתחילת פרשת וישלח, אומר חידוש עצום, אומר שיעקב אבינו חזר לארץ, חזר לארץ, וישלח מנחה, שלח מלאכים ומנחה לעשיו, אז אומר בעל התניא, כי יעקב אבינו חשב, שעשיו תיקן את כל המקיפים של עולם התור, את כל המקיפים של עולם האצילות, שזה נקרא אורות התור. יעקב אבינו חשב שעשיו תיקן את זה. למה הוא אמר? יעקב אבינו צדיק, ישר יש לו עין טובה, יש פי בית, על כל יהודי, על כל בן אדם. ישר הוא דן את עשיו לקו זכות. הוא אומר, בטח, כל 20 שנה, הוא בטח, כמו שאני עבדתי ותיקנתי את עולם האצילות, כנראה הוא תיקן את התיקונים שלו. לכן הוא השתחווה לו 7 פעמים, הוא השתחווה לו 7 פעמים לעשיו. למה השתחווה לו 7 פעמים? להמשיך אליו אורות מעשיו, שיהיה תיקון כל העולמות. אני אצילות, אתה המקיפים של עולם האצילות, נתאחד ביחד, נתקן את כל הבריאה. אומר הבעל התניא, ויעקב אבינו לא ידע שעשיו לא מינה ולא מקצתה, בכלל לא תיקן שום דבר. נהפוך הוא, הרשיע וקלקל כל כך, עד שהוא בסוף כמובן שידע מזה, כמובן שזה התגלה לו, ליעקב אבינו, אבל הכוונה שלו הייתה להמשיך את התיקון. ברגע שהוא ראה שעשיו לא תיקן את זה, ויש בזה, הוא מעריך בזה מאוד, ברגע שהוא ראה שעשיו לא תיקן את תיקון עולם התוהו, אורות עולם התוהו, זה נקרא מקיפים של עולם האצילות, אז מי תקן את זה? חייבים לתקן. מי תקן את זה? יעקב בעצמו. יעקב קיבל על עצמו, ועל עם ישראל, זרעו של יעקב, אמינו, אז אנחנו נתקן את כל התיקונים האלה. לכן עם ישראל קיבל את התיקון של עשיו, וזה חלק מעניין של קניית הבכורה. שאפילו יעקב לא ידע שהוא קנה את הבכורה, ואז מילי יצא, התברר למפרע שהוא גם קיבל את כל התיקון הזה, של תיקון, התיקון הזה של מקיפים של עולם האצילות. עשיו היה צריך לתקן את זה. יש להעריך מה העבודה בזה, אבל בפשטות זה העבודה מחוץ, שמוציאים את האדם לכאורה מחוץ לקדושה, ומה אומרים לו לעשות? תצעק לקדוש ברוך הוא שיציל אותך מהמקום הזה. אם תצעק מהמקומות האלה, תתקן את המקיפים של עולם האצילות. אז יעקב אבינו, שהוא ראה, כי יעקב במהותו מהו, התורה מעידה, מהו יעקב? איש תם יושב אוהלים, הוא לא צריך לצאת מחוץ לאוהלים. עשיו היה צריך להיות איש שדה. מה זה איש שדה? שיעבור עליך משברים וגלים, ואתה תרוץ לשדה, תצטרך לקדוש ברוך הוא שישיג אותך, תהיה ברסלבר. התורה אמרה לעשיו, תהיה ברסלבר. אבל הוא לא רצה להיות ברסלבר, הוא הלך לשדה לדברים אחרים, לא להיות ברסלבר בשדה, אז ממנו הוא הפסיד את העבודה הזאת. ברגע שהוא הפסיד את העבודה הזאת, ויעקב אבינו
קיבל על עצמו ועל עם ישראל, על זרו של יעקב, איפה זה התגלה הבחינה של העבודה של יעקב, של עשיו, באיזה מקום זה התגלה כל הבחינה הזאת. אז אנחנו יכולים לראות רמז, זה כתוב גם בספרים, כתוב שעשיו נולד, מה כתוב? והיצא הראשון והנה הוא אדמוני. יש עוד אדמוני אחד בתנך. והנה הוא אדמוני, אבל, ושמואל הנביא ראה את דוד המלך, הוא אמר, זה אדמוני, זה עשיו, שופך דמים. אבל רק הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, גדול הנביאים אחרי משה רבנו, מה הוא אמר לו? משיחי בא ואתה יושב, קום על רגל אחד לכבודו, מלך ישראל בא, מלכה משיחה. אז הוא קם על הרגליים, אז הוא התפלם, איך זה יכול להיות? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא אדמוני, נכון, אבל איזה אדמוני? עם יפה עיניים. מה זה עם יפה עיניים? את כל הכוחות האלה, כן, גם יהיה לו תאוות, ויהיה לו מידות, ויהיה לו את כל התוהו ובוהו של העולם יהיה לדוד המלך, אבל דוד המלך יתקן את העבודה של עשיו, בכוח מה? כולו מבוטל לתורה ולצדיקים, זה נקרא יפה עיניים. יפה עיניים אמיתי זה שאדם מתבטל אל התורה ולצדיקים שנקראים עיני העדה. לכן דוד המלך זכה בענף המשיח, בענף משיח בן דוד, בעיקר על ידי דוד, ורק עכשיו על ידי משיח בן דוד, התקיים כל הבירור של תיקון המקיפים של עולם של עולם האצילות, שזה נקרא אורות התור. כל זה התברר, זה העבודה שהיה צריך עשיו לעשות, כמו שאומר בעל התניא, הפסיד את זה, עכשיו זה התקיים בעם ישראל. יוצא מזה, שמי היה צריך לתקן את זה? עשיו. ועשיו נפל הקליפה, כנגד זה, עכשיו מי תורה לתקן בעצם את זה? יעקב ועם ישראל, ובפרט בעם ישראל מי מתקן את זה? דוד המלך. זאת אומרת שדוד המלך עושה את העבודה של אדום, דוד המלך עושה את זה. שם נזכור מה אומר ספר הקרניים והזוהר הקדוש. העורב, מה זה העורב? מה זה סוד העורב? סוד העורב זה דוד כנגד קליפת אדום, וזה כנגד שבע, אז זה בעל התניא אומר. והעבודה הזאת של דוד ואדום זה כנגד השבע מקיפים של עולם האצילות, שהם יותר עליונים וקודמים לעולם האצילות. יוצא מכאן שהעורב שנשלח ביוד באלול, שמרמז על אדום, ועל דוד המלך, מרמז בעצם על כל הסדר העבודה, שעל השבעה ימים, כנגד השבע המקיפים של עולם האצילות, שהם כנגד מלכה משיחה, משיח בן דוד, כנגד אדום, ואז השלמנו בנמעשה מהו סוד העורב. שסוד העורב הוא לפני, שבעה ימים לפני יוד זין באלול, כי יוד זין באלול זה עבודה של, זה בריאה, זה עבודה כנגד העבודה וכנגד המציאות של עולם האצילות. אבל מיוד באלול, עד יוד זין באלול, שזה הבחינה של העורב, כי עדיין לא הייתה יונה בעולם, עד כבר לא שלחו את היונה, לא התחיל להיות בתוקן עולם האצילות, זה מרמז על השבעה ימים שנמצאים מקיפים ולפני מעל עולם האצילות, ואחרי כל זה נרמז בעורב שזה עוף תמה. למה? כי זה הבירור שמי שמברר את התאומה בעולם, זוכה להגיע להרבה הרבה יותר גבוה למי שמברר את הקדושה בעולם. שזה כנגד המקיפים של עולם האצילות, לכן עשיו כבר בטבעו היה מוטבע כעובר, והתרצצו הבנים בקרבה, היה רוצה לצאת לבתי עבודה זרה, והפועלים שואלים את השאלה, אז אם כך מה רוצים מעשיו? בטבעו הוא הולך לעבוד עבודה זרה, מה אתם רוצים מעשיו? לכאורה הצדיק, מסכן עשיו. כן, נכון, עשיו, אתה רוצה לצאת לבתי עבודה זרה, אבל בשביל מה? בשביל אתה רוצה לצאת? לתקן אותם. אתה יש בכוחך לתקן את כל הבתי עבודה זרה. יעקב צריך לתקן את הבתי מדרשות, אתה צריך לתקן את הבתי עבודה זרה, זה הרבה יותר גבוה. אז יוצא מכאן שכל העניין של עורב, והעורב שזה מיוד באלול עד יוד זין באלול, שזה השבעה ימים שלפני תחילת כל עניין ההצלה ובריאה וסדר בריאה, תיקון עולם האצילות, זה נגד המקיפים, השבעה מקיפים של עולם האצילות, לכן העורב והיונה מרמזים בדיוק על כל סדר בריאת העולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.